דוד חיים, דוד חיים, זה הזמן לפגוש את דוד חיים, דוד חיים, לצחוק ולבלות, כי יש לדוד חיים יופי של מקולת, אז בואו בינתיים הכל כאן לגלות. דוד חיים, דוד חיים, כמה טוב לפגוש את דוד חיים, דוד חיים, עם כל החברים. קדימה, דוד חיים, תפתח את המקולת, ועד השמיים, שמחה וגם שירים. תמיד מצחיק את כל הילדים. או, בוקר טוב, בובו. אני ניגש לפתוח את המקולת. מה קרה לך, בובו? דמיים, עשיתי פאפאפה לעצור קורקינט. לא הצלחת לעצור את הקורקינט? זה מסוכן מאוד. סליחה, סליחה. אתה חייב להיזהר, בובו. אל תהיה כמו פאנצ'ר וצ'ופצ'יק השובבים. אוף, נו, מה כל הרעש הזה? פיוטר, יופי שהתעוררת. אולי תזכיר לנו כמה זה חשוב להיות זהירים? בבקשה. תזכרו בעצמכם. היי, זאת אמא נחמדה ותינוק חמוד. אני באה! היי, רק רגע, אתם לא מסתכלים? ככה לא רוצים! רבי! זה מזכיר לי שזהירות בדרכים היא דבר חשוב מאוד! אני צריך לפתוח בית ספר לזהירות בדרכים אצלי בחצר של המכולת. ובובו, נראה לי שאתה תהיה התלמיד הראשון שלי. יפקה. איי, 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 איי. סוכריות בצורה של תמרים? הן יהיו פרס לתלמידים המצטיינים. שלום, דוד חיים. או, שלום, פאנצ'ר וצ'ופצ'יק. איזה תעלול אתם מתכננים היום? למה תעלול? אנחנו בסך הכל רוצים לעשות פיקניק. פיקניק? כן, לאכול ארוחת ערב בחיק הטבע. סוף סוף רעיון מצוין ולא מזיק. באתם לקנות אוכל? לא, אוכל כבר יש לנו בסלסלה. נכון, באנו לקנות שטיח. שטיח? כן, כן, שטיח. כדי שנפרוס אותו על הדשא. אנחנו גם צריכים מגש. נכון, וגם פנס, כדי שיהיה לנו אור בערב. כן, בקיצור, שטיח, מגש ופנס. שטיח, מגש, פנס. מצטער, אין לי במכולת. אוף. לא נורא, צ'ופצ'יק. נמצא במקום אחר. בוא. רגע! אולי תרצו סוכריות בצורת תמרורים לפיקניק? דמיים בהירו! אני חייב להקים בית ספר לזהירות בדרכים עכשיו! דמיים. כאן נשים את הרמזור. פה יהיה כאילו כביש. פה נניח מעבר חצייה. איפה נניח את התמרור? פה נשים את התמרור. השאלה היא מאיפה אני אשיג את כל הדברים האלה. אני יודע, אני אתקשר לויקה. אין צורך להתקשר, חבל על הזמן. ויקה כבר כאן. ויקה, השכנה, טוב שבאת. זה אולי יישמע לך מוזר, אבל אני צריך... אל תגיד לי, אני כבר יודעת. הנה, הגעתי לעזור עם מעבר חצייה, תמרור ו... רמזור. ויקה, השכנה, איך את תמיד יודעת הכל? זה פשוט... גדול! תודה רבה, תודה. קדימה, לעבודה. תודה. בבקשה. זאת הייתה עבודה קשה, אבל גם מאוד מענה. ויקה, השכנה, את ממש מתנה. להקים בית ספר לזהירות בדרכים זה רעיון נפלא וחשוב מאוד. הילדים יבואו ללמוד, ואנחנו נשאל אותם חידות! לא מפסיק לדוק, אור אדום, אור ירוק, ו...
וצריך לזכור מה אומר אני באור. אדום אומר עצור, ירוק אומר עבור. מי אני, מי אני? רמזור! הכביש הוא מסוכן, עשו בו למהר. נזכור את כל הסימנים, נלמד להיזהר. הכביש הוא מסוכן, אז לא נלך לבד. לאבא, לאמא, תמיד נחזיק ביד. הכביש הוא מסוכן, אז לא נלך לבד. לאבא, לאמא, תמיד נחזיק ביד. אני חשוב ממש, אני עגול או משולש, עם סימן או עם ציור. אני מאוד מאוד ברור, צריך היטב לזכור מה מותר ומה אסור. מי אני? מי אני? תמרור! הכביש הוא מסוכן, אסור בו למהר. נזכור את כל הסימנים, נלמד להיזהר. הכביש הוא מסוכן, אז לא נלך לבד. לאבא, לאמא, תמיד נחזיק ביד. הכביש הוא מסוכן, אז לא נלך לבד. לאבא, לאמא, תמיד נחזיק ביד. הכביש אפור שחור, עליי פסים לבנים, ורק עליי חוצים גם בנות וגם בנים. זהירות בדרכים, זו ממש חוויה. מי אני, מי אני? מעבר חצייה. הכביש הוא מסוכן, אסור בו למהר. נזכור את כל הסימנים, נלמד להיזהר. הכביש הוא מסוכן, אז לא נלך לבד. לאבא, לאמא, תמיד נחזיק ביד. הכביש הוא מסוכן, אז לא נלך לבד. לאבא, לאמא, תמיד נחזיק ביד. עכשיו, כשהכל מוכן לקראת הלימודים, צריך לקרוא לכל הילדים. צריך לכתוב מודעה גדולה. בואי איתי. ראית איזה צ'ופצ'יק? כן. דוד חיים וויקה הלכו למכולת לאכול קרמבו. מה? הראש שלך קרמבו. קרמבו מעוך. דוד חיים וויקה עושים להם פה פיקניק. פיקניק? הם מעתיקים איתנו. תראה, הם שמו פה שטיח, פנס, ואפילו מגש. אבל דוד חיים אמר שאין לו את כל הדברים האלה. אל תדאג, אנחנו ניקח לו. קח את המגש הזה, וניקח איתנו גם את השטיח המדליק עם הפסים, ואת הפנס עם העמוד. מה? יופי, יהיה לנו פיקניק כיפי וצבעוני. היי, למה רק אני סוחב? היי, למה רק אני חושב? קדימה, בוא נסתלף מכאן. נו, איך המודעה? כולם מוזמנים לשיעור זהירות בדרכים עם הדוד חיים אחר הצהריים בחצר של המכולת. מודעה נהדרת. אנחנו נתלה אותה ליד גן שושנה בשכונה. אתה אומר לנו זהירות? אתה צריך להיזהר בעצמך. הוא בטח לא מצליח לעצור. בוא נצא לחצר, נראה מה שלמה. בובו! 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 איפה בובו? היי, איפה מעבר החצייה שלי? איפה התמרור? איפה הרמזור? מה נעשה? חייבים להחזיר הכל מהר. כן, אבל איך? איך? אני יודע. סבבי בבי, בובי בב! תעביר לי בבקשה את הסנדוויץ' עם הגבינה. בבקשה, או, איזה גב. מה אנחנו עושים פה? מה זאת אומרת? אנחנו בפיקניק. כן, אבל אם אנחנו בפיקניק, אז מה הם עושים פה? פנצ'ר וצ'ופצ'יק! או, שלום לכם. אני מבקש שתקומו מיד ממעבר החצייה ותחזירו את התמרור והרמזור למקום. לא רוצים.
אנחנו באמצע פיקניק. אתם באמצע מעבר חצייה! לא נכון, אנחנו באמצע פיקניק, רגוע ושלב. תשמעו איזה שקט. אבא! בובו, לפחות משהו טוב אחד יצא מהקוקינט הזה שלך. הקוקינט!